טוב, אז מה מצבנו? אנחנו ב-29 לעשירי 2021, עוד סרטון. תודה שאתם מצטרפים, חברים. לקחנו איזה כמה ימים הפסקה, עשינו הסרטון האחרון שלנו היה לפני 3 ימים, ב-26, אנחנו כרגע ב-29. אני נמצא בתאילנד פוקט, אני קצת מתארגן על עצמי ככה וממשיך לייצר תוכן כמובן ולייצר סרטונים. אוקיי, טוב, אז מה אנחנו עושים בסרטון הזה? אנחנו הולכים לעשות סקירה על התיק שלנו, תיק 2020 שאני בונה פה איתכם. בנוסף אני רוצה לדבר קצת, הייתה שאלה על מניית פרארי, נעשה על איזה סקירה קצרה, ומישהו שאל מה אני מוצא במניית פרארי. אוקיי, טוב, אז לפני שמתחיל, אם אתם לא רשומים, מוזמנים להירשם לערוץ ולקהילה שלנו. אני מעלה פה כמעט בכל מיני תוכן לגבי השקעות, שוק ההון, מניות, ובונה פה אתכם תיק מניות, כל קנייה וכל מחירה, מעדכן אתכם פה באתר אינבסטינג. ומה שאתם צריכים לעשות בסך הכל זה ללחוץ פה על הכפתור הזה, הרשמה למינוי. לחיצה אחת זה בחינם, הרשמה למינוי, אפשר להפעיל את הפעמון כדי לראות את הסרטונים החדשים. אוקיי, ומי שרוצה להצטרף ולפרגן פלוס, אפשר לעשות את זה גם ב-35 בת, שזה יוצא 4.9 שקלים לחודש. כל שקל שווה 10.3 בת, או איך שקוראים לזה, בתים תאילנדים. אוקיי, אנחנו מתחילים עם התיק שלנו, ואחרי זה נקפוץ לפרארי. אז אנחנו עדיין מרחפים בסיעים, אנחנו כרגע עם 429,000, רווח גם נמצא בסיעי 16% עם 59,400 רווח פתוח, עלייה יומית של מה שהיה אתמול בוול סטריט ומה שהיה בתל אביב ביום חמישי, אנחנו עם 0.5 עלייה. מבין המניות העולות, יש לנו את אפל שנראית ממש טוב בזמן האחרון, ועולה ב 2.5, שתסלחו לי על האינטרנט שיש לי פה. יש לנו צלע, יש לנו את פייסבוק שנראה טוב, אתמול החליפה את השם למטה. לא נראה לי שהיא בדקה את השם הזה בעברית. איסטה עולה ב-2.2, ריט עולה ב-1.5. וויקום שאחרי שהתרסקה לנו כבר בכמעט 18% עולה אתמול, אבל כרגע עדיין נמצאת בהפסד. וויקום. אמזון גם נראה טוב, עולה ב-1.5. פרארי גם עולה. גולן פלסטיק זה ביום חמישי, אוקיי, ומבין המניות הירדות יש לנו את רלקו שמתחילה להתממש כנראה, רלקו יורדת ב-2.9, דיסקונט יורדת ב-1%, מג'יק יורדת ב-1% כמעט. אוקיי, עכשיו אנחנו קופצים קצת לסטטיסטיקות. סטטיסטיקות, אנחנו כמו שאתם רואים, אנחנו נמצאים פה בסי, ותכף אני אראה לכם, הופך להיות לאחד החודשים הרווחיים ביותר, אנחנו כבר על 19,000 שקל רווח, בוא נראה כמה היה פה באוגוסט, אוגוסט 2018, טוב, אז חודש אוקטובר הופך להיות לחודש הרווחי ביותר, וכמו שאמרתי שאחרי חודשים אדומים בדרך כלל, מגיעים חודשים כאלה יפים, עליות רציניות, כמובן שיכול להיות שגם אחרי חודש אדום יהיה עוד חודש אדום קטן, אז קחו את זה בחשבון, זה לא תמיד ככה, אבל שהקפיץ נלחץ למטה, בדרך כלל תראו זינוק חד למעלה, ואפילו זינוק גדול יותר. כן, אתם יכולים לראות את זה פה שבספטמבר היינו פה בירידה, היינו מחודש 29 לתשיעי, היינו פה עם 61,000 שקל רווח, ירדנו פה ל-51, ועכשיו אנחנו כבר ב-78, למרות שזה הרבה יותר גבוה. עכשיו אני אראה לכם את זה. אנחנו הולכים פה לעסקאות, כן, עסקאות, ואחרי שאתם הולכים לעסקאות אתם הולכים לפוזיציות סגורות, כאן. ופה אתם יכולים לראות את כל הביצועים של התיק שלכם, ועכשיו אנחנו נמצאים ב-C, היינו ב-82,000, עכשיו אנחנו כבר על 83, הפוזיציות הסגורות נשארות 24, זה אחרי שמחרנו את רלקו קצת עם איזה רווח קטן, מבחינת הפוזיציות הוכות אנחנו קופצים כמעט ל-60,000, אנחנו נמצאים ב-C'ים, כמובן שהכל פתוח מפה, אפשר ללכת לכל כיוון, למטה, לפה ולפה. עכשיו אני רוצה לקפוץ לפרארי. טוב, אז קודם כל פרארי נמצאת עכשיו בסוג של פריצה. אפשר לראות שפה היא נמצאת בגרף היומי, היא נמצאת מעל הממוצעים הנעים. לא רציתי את זה, נמצאת מעל הממוצעים הנעים פה. אפשר לראות סטוקסטיק למעלה, אפשר לראות במקד אנחנו במגמה עולה. בוא נראה בשבועי שלה. פרארי שהרבה זמן הייתה בסוג של
סוג של דשדוש, היה לה פה איזה ריבוע שנשארה עליו הרבה זמן, האזור הזה. יש לה עכשיו איזה פריצונת, שיש מצב שמפה יכולה להמשיך. מבחינת הגרף השבועי פה, נמצאת מעל הממוצעים הנעים, נמצאת בסטוקסטיק עולה בסוויט ספוט, ואפשר לראות פה במקדי, מתחילה לייצר נרות ירוקים למעלה. אוקיי, זה לגבי פרארי, ועכשיו אני רוצה לתת לכם קצת מהפונדומנטלס של פרארי. פונדומנטלס, שימו לב, מכפיל PE 42 יחסית גבוה, השווי שוק הוא 42, השינוי השנתי 32%, בסך הכל יפה. עכשיו אני קופץ פה לפיננסים ולסיכום פיננסי, ולמה אני ממש אוהב את פרארי, שימו לב לשיעורי הרווח. שיעורי הרווח של פרארי זה כמו של חברת הייטק, החזר ההשקעה הוא 18%, מאוד מאוד גבוה, ושיעור הרווח הנקי הוא 21%, כמו של חברת הייטק, כן? סתם ככה אני אעשה לכם השוואה, אנחנו פה על שיעור הרווח הנקי הוא 21, אם אני לוקח אתכם נגיד לחברת רכב אחרת, חברת רכב בוא נגיד מצוינת אחרת, טסלה. טסלה, לא שיש לי בהם טסלה, חברים, טסלה נתנה לנו, נתנה קפיצה מאוד מאוד יפה. אני, גילוי נאות, לא מחזיק בטסלה ולא החזקתי בטסלה, כי היא אחד המניות יותר טובות בשנים האלה. ושימו לב להחזר ההשקעה של טסלה הוא 10, כן, פרארי על 18, ושיעור הרווח נקי הוא על 7 פה. יכול להיות שהיא גם תעלה, כי טסלה נכנסת הרבה לענייני התוכנה. אז זה לגבי פרארי, חברים, היא נראה טוב והיא ממשיכה לראות טוב. ואם אני לוקח אותה שנייה ל... אני אפשר להיכנס פה לגוגל, לגוגל פייננס, לגוגל פייננס, ונכניס פה, הטיקר של פרארי אגב הוא רייס, רייס, ושימו לב בחצי שנה האחרונה עלתה ב-8%, שנה אחת אחורה אנחנו עד 31%, 31%, וחמש שנים אחורה אנחנו עד 360, סך הכל פרארי, פרארי נראית מצוין, ואני ממשיך להחזיק אותה. למרות שאצלנו כרגע נמצאת באיזה רווח קטן, איזה 10%, אנחנו כבר מחזיקים אותה הרבה זמן אגב. פרארי, מחזיקים אותה. קנינו אותה פה בעסקאות בחודש 11-2020, חודש שני 21. כן, וקנינו אותה במחירים של 212, של 195 ושל 213. כרגע נמצאת ב-$235. רווח של 11% ו-1,000 שקלים למעלה מבחינת הכסף. אוקיי. טוב, אז עד כאן הסרטון הזה. אני אמשיך להתאפס על עצמי פה קצת בתאילנד, ואני אמשיך להעלות לכם תוכן. אם יש לכם שאלות, חברים, תרשמו לי למטה. נתראה. ביי.